נפל לך? לא נורא. לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה כתר בואי. את רוצה שאני אתפוס אותך כאן? אני רוקד עם אמא. תרקדי עם אמא. עכשיו בואי עם אמא. את רוצה לשבת פה? כן, זה שלה עכשיו. את לא רוצה לרקוד עם אמא? תרקדי עם סבתא. מה? רוצה לרקוד? בואי. לא בא לה היום. רוצה עם סבתא זויה? הנה סבתא זויה רוצה איתך. כן. יש לך פה כמיים? עם סבתא. איך זה כן זה ככה? בסדר. תרקדי עם אלינוי. איזה יופי. לא, אחר כך אנחנו מוצאים זה בזה. ליד הראש שלה? זה ליד הראש. עוד מעט, מאמי, עוד מעט, עכשיו אנחנו עושים ברוקה, בואי, עוד מעט, בואי לרקוד. יאללה, תתפסו את היד של אלינוי, אנחנו לא. יש זמן. בואו חמוד. יופי, תתפסו את היד של אלינוי. בואי טליה. את גם רוצה? כן? יאללה, בואי. תתפסי. כולם לא. תתפסי את היד.